מה העניינים? אתמול עמדתי מחוץ לבית חב"ד שלי, הבית חב"ד שלי הוא צמוד לצומת ראש פינה. בצומת ראש פינה הייתה הפגנה של אלה שקוראות לעצמם השפחות האדומות. כולם לבושות אדום, ושירים כאלה מבהילים ברקע, וואי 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 וואי, מפחיד. וואלה מפחיד. אז טקס, הם עושות טקס כזה. עמדתי בחוץ כי אספתי אנשים למנחה, ואז עלתה איזו אישה אחת לדבר, גברת טרבלסי. עכשיו, איך ששמעתי טרבלסי, יש לי הכרת טובה למשפחת טרבלסי מצפת, ואין כאן מקום להאריך. ואמרתי, בחצי אוזן אני מקשיב לה, כי זה עם רמקולים וזה. ואז מה היא אומרת? היא אומרת, אני מה זה מפחדת. יש לי בת 14, ואני מפחדת לשלוח אותה באוטובוס. מפחדת שתלך באוטובוס, שלא יעירו לה, שלא יציקו לה, שלא... אני כאילו אומר, בונה, גם אני מרגיש ככה. גם אני מרגיש שלא... מה זה ההתייחסות המגעילה הזאת לנשים, כאילו? עשו מנשים חפצים וזה. עכשיו, מה שלא הבנתי, זה למה תמיד מאשימים את היהדות בזה. כאילו, אתם לא מרשים לנו ללכת איך שאנחנו רוצות, צנועות, לא צנועות. כאילו, לא הבנתי. מה שכן, הבנתי שכולנו בעצם רוצים את אותו דבר. רוצים את אותו דבר, רוצים שיתייחסו אלינו בכבוד. בכבוד ובהערכה, נשים כגברים כאחד. יאללה, אנחנו מדברים את אותו דבר, אבל מה? שהגענו למצב שאנחנו רבים. כולם אומרים את אותו דבר.